קרניבורים יקרים, שאלתם אותי איפה קונים בשר כשר באזור מודיעין? אז עכשיו אני אראה לכם איפה. בואו אחריי. אז הגעתי למיטמן, קצבייה ומפעל. הם מייצרים סטייקים, תכונים והרבה מאוד דברים למסעדות נוספות. כל דבר שתרצו, כאן קורה הכל. ועכשיו נכיר את המקום בפנים. בואו אחריי. ברוכים הבאים למיטמן. והנמצאים, תראה לי את המקום שלך. תספר לי קצת את הסיפור שמאחורי מיטמן. טוב, היום אנחנו משווקים גם לקצביות, גם למסעדות, פעל מייצר ומספק, תחת הביקורות הכי חמורות כמו אסאפ, משרד החקלאות. אפשר 20 קילו אנטריקוט? אני שם לב, הרבה מאוד אנשים באים, מכירים אותך, וזה אווירה משפחתית ממש, גם העובדים, גם בעצם הלקוחות, זה משהו שנבנה בגלל המסעדנות. חד וחלק, האירוח, חוויית לקוח, כל מה שמסביב, המוצרים שאנחנו מייצרים, מוצרים קצת יותר מוגמרים לקראת המחוות, ויש לך מנה מיוחדת בפה. ראיתי את המקרר ראשון, כמה זמן אתם מיישנים נתחים? אנחנו מתחילים מ-21 יום, שון יבש, חלקם בתלייה, חלקם במידה על המדפים. המקרר ראשון, שדרגנו אותו במלחים מיוחדים שלוקחים את כל הבקטריות. סופחים את הכל וגורמים לו בעצם להיות... האישון האולטימטיבי. חברים, זוכרים שאמרתי מפעל? אז כל המקרר הענק הזה, הכל קורה כאן במקום, אם זה המבורגרים. ונתחים מאוד מאוד מיוחדים, כמו הסאדו, בוא תתקרב, תראה איזה יופי, איזה שיוש. יש לנו פה הרבה מאוד תכונים שמכינים כאן על המקום. אם זה הנקניקים, מרגז, בוא תראה. הכל נעשה כאן במקום. אז גם את הסוכריות בכל הסוגים, אם זה פיסטוק ושומן ודברים כאלו, אחלה דבר. בואו תראו איך מכינים כאן מאחוריי, במפעל של מיטמן. הגענו למדור תכונים, פה אנחנו מייצרים הכל. תראו איזה יופי. מייצרים עכשיו המבורגר. יש את המערבה למעלה, כמו שאתם רואים. בעצם מה שאתם רואים פה זה ייצור של המבורגר, שהדרך הכי קרובה לעבודה ידנית. יש פה גם ערבול בחלק העליון, גם משטחת שמורידה את הקציצה ופותחת אותה בצורה שתהיה אוורירית וכיפית. זו הצורה להכין המבורגר תעשייתי, אבל הכי קרוב לאורגינל. לאורגינל. המכונה בעצם יוצרת פה קצב שבן אדם לא יכול להגיע לה. אז שוק פריז, למי שאני יודע, זה בעצם הבקרה האולטימטיבית לשמירה על שרשרת הקירור במפעלים, במוסדות ובמקומות כאלו. כך גם במיטמן. לוקחים את הבשר הטרי, מכניסים אותו לשוק פריז ישר, מינוס 40, ונטות מטורפות, ואז אנחנו מקבלים בשר פגז איכותי, בלי בעצם לקבל נזקים כאלו או אחרים, פגז. טוב חברים, אז אם אתם באזור מודיעין והסביבה, תבואו לפה, מיטמן, אחלה בשר, חנות המפעל, נתראה בפעם הבאה.